שלום לכם. עד עכשיו ראינו איך למצוא שורשים לפולינום כשאנחנו מזהים את 0, כשסכום המקדמים הוא 0 ואז אנחנו יודעים ש1 הוא שורש, פירוק לגורמים, נוסחת השורשים, דברים סטנדרטיים. היום נלמד פטנט חדש, מציאת שורשים על ידי ניחוש חכם. בואו נתחיל. הנה משפט, זוכרים לנו את המגילה? המגילה אומרת, אנחנו כותבים את המשפט, ההוכחה לא מסובכת, אבל לא נביא אותה כאן, זה לא חלק מהחומר לקורס. אתם רוצים לדעת את ההוכחה? תסתכלו בטקסט שמופיע באתר הקורס. אז הנה מה המשפט אומר. fx ששווה ל-a, nxn ועוד ועוד a0 פולינום, ושימו לב מה כתוב כאן, שייך ל-zx. מה זה אומר שייך ל-zx? z זה המספרים השלמים, x זה הנעלם. מה המשמעות? המשמעות היא שכל המקדמים פה הם מספרים שלמים. מספרים שלמים אומר בפרט גם ממשיים, אבל לא סתם ממשיים, הם חייבים להיות שלמים. זה משפט שעוסק רק בפולינומים עם מקדמים שלמים. מעלה n כמובן, זוכרים מה זה אומר מעלה n? ש-an שונה מ-0. אם שבר מצומצם r חלקי s ב-q, תזכרו מה זה אומר שבר מצומצם. r ו-s הם מספרים שלמים, המנה היא איזשהו מספר ב-q, כמובן ש-s שונה מ-0, הוא שורש של fx, מתי מספר רציונלי r חלקי s הוא שורש של הפולינום? אם הוא שורש, אז איך אנחנו נזהה? בהכרח חייב להתקיים. r מחלק את a0 ו-s מחלק את a(n). הנה, r מחלק את המקדם החופשי ו-s מחלק את המקדם המוביל. זוכרים מה זה אומר מחלק? מחלק פירושו שהמספר מתחלק ללא שארית. למשל, 2 מחלק את 8, כי 8 מתחלק ב-2 בלי שארית. 5 לא מחלק את 8. כי כשמחלקים את 8 ב-5, יש לי שארית. לכן, מה שכתוב פה, נותן לי דרך למצוא שורשים רציונליים, שלם חלקי שלם, לפולינום. איזה פולינום? עם מקדמים שלמים. איך נמצא אותם? המונה של השורש צריך להיות אחד המחלקים של המקדם החופשי, והמכנה של השורש, אחד המחלקים של המקדם המוביל. בואו נראה איך כל זה משתלב יחד ומאפשר לנו למצוא שורשים של פולינום. הנה תרגיל. מיצו את כל השורשים של הפולינום. x ברביעית מינוס 2x בשלישית מינוס 7x בריבוע ועוד 8x ועוד 12. אין לי איזושהי נוסחה נוחה לחשב את זה. אבל אני רואה שהמקדמים שלמים. אם המקדמים שלמים אני יכולה להשתמש במשפט שזה עתה ראינו. ששכחתי להגיד לכם, קוראים לו משפט הניחוש האינטליגנטי, הניחוש החכם. אנחנו לא סתם זורקים מספרים באוויר ומנסים להציב ולראות אם הם שורש, אנחנו מחפשים מתוך קבוצה מאוד מצומצמת של המחלקים כמו שציינו. בואו נראה איך זה עובד. אם לפולינום יהיה שורש רציונלי r חלקי s, r יחלק את המקדם החופשי. מי הוא המקדם החופשי? 12. כלומר, את המונה אנחנו נחפש בתוך המחלקים של 12. ואת המכנה S נחפש בתוך המחלקים של AN. מי זה AN? 1. אז בואו נראה מי הם המחלקים האלה. S לא בעיה, מחלקים של 1 זה או פלוס או מינוס 1. שימו לב, מחלקים פירושו, כשאנחנו מחלקים התוצאה היא מספר שלם. כלומר, מותר שיהיו לי מינוסים. לכן המחלקים של 1 זה גם פלוס וגם מינוס 1. מי הם מחלקים של 12? המחלקים של 12 הם פלוס מינוס 1, פלוס מינוס 2, פלוס מינוס 3, פלוס מינוס 4, פלוס מינוס 6, פלוס מינוס 12. תגידו לי, וואו, איזו קבוצה גדולה. מה אני אומרת? היא לא כזו גדולה. למה? כי לפני זה הקבוצה הייתה כל המספרים. עכשיו צמצמנו אותה הרבה מאוד. ואיך אנחנו עושים? מתחילים להרכיב r חלקי s, להציב ולראות אם מצאנו שורש. אז בואו נעשה את זה. אבל תזכרו, אני יכולה להסתפק בסימנים רק בקבוצה אחת. למה? נניח בחרתי r שווה פלוס 2, ו-s שווה פלוס 1.
r חלקי s זה 2 חלקי 1, 2. ואם אני אבחר את r להיות מינוס 2 ואת s להיות מינוס 1, מה זה r חלקי s? מינוס 2 מינוס 1, שוב פעם 2. איך אני אקבל מינוס 2? אני אקח את מינוס 2 עם פלוס 1. אז לא צריך לשחק פעמיים עם הסימנים, אז נסתפק בסימנים רק בקבוצה אחת, ונהוג לקחת אותה מהקבוצה R, ולכן ב-S מבטלים את הסימנים ונשארים עם S שווה ל-1. כמה זה נוח. אם המכנה במקרה שלנו הזה הוא 1, אז בעצם אנחנו צריכים להסתכל רק על R. לא לדאוג, אנחנו נעשה גם דוגמאות שהמכנה הוא לא 1. אז בואו נתחיל להציב. אני בוחרת R1, S1, אני מרכיבה את השורש הרציונלי R חלקי S, כלומר 1 חלקי 1, מקבלת 1. מה אני עושה עכשיו? מציבה. פי של 1, תציבו בפולינום ותקבלו 12. טוב, לא קיבלנו 0, לא שורש. הולכים למספר הבא. עכשיו אני בוחרת R להיות מינוס 1, S להיות 1, שוב מרכיבה R חלקי S, מינוס 1 חלקי 1 שווה למינוס 1. תציבו מינוס 1, הפתעה, יצא לנו 0. מצאנו שורש, לכן את הפולינום שלנו, שזה x פחות 1, סליחה, x פחות מינוס 1, כלומר x ועוד 1, כפול, x פחות x2, כפול x פחות x3 וכן הלאה, אנחנו נצמצם, אנחנו נחלק ב-x פחות מינוס 1, כלומר ב-x ועוד 1. למה? כדי לנטרל את קיומו של השורש. בואו נעשה את זה. אני לוקחת את הפולינום שלי, x ברביעית מינוס 2x בשלישית וכו', ואני עושה חילוק ארוך עם x ועוד 1. אני מנטרלת מהמכפלה שקיבלנו במסקנה של השיעור הקודם, את x ועוד 1. זוכרים מה יצא אחרי החילוק? לפני הכל, בואו נדע למה אנחנו מצפים לקבל. אנחנו מצפים לקבל מנה ממעלה 3, 4 פחות 1 זה 3, ואנחנו מצפים לקבל תוצאה ללא שארית. למה ללא שארית? בגלל שאם מינוס 1 הוא שורש, x פחות מינוס 1, כלומר x ועוד 1, הוא גורם. גורם פירושו מתחלק ללא שארית. אז אנחנו מצפים שלא תהיה שארית. ואם קיבלנו שארית, איפשהו הייתה טעות. פשוט תחפש את הטעות. או נתחיל את הכל מההתחלה, כי לפעמים למצוא טעויות זה מאוד קשה. בואו נתחיל את החילוק. זוכרים איך מחלקים? אני שואלת את עצמי, במה אני כופלת את x בשביל לקבל את x ברביעית? כופלים ב-x בשלישית, מבצעים את הכפל ומחסרים. מה יוצא לנו? x ברביעית פחות x ברביעית נופל, מינוס 2, עוברים מ-x ברביעית ל-x בשלישית, לא לפספס חזקות, זהירות. מינוס x בשלישית, מינוס 2x בשלישית, מינוס x בשלישית זה מינוס 3x בשלישית, 7x בריבוע, 8x, 12, אין להם שום דבר לחסר מהם, לכן אני בסך הכל העתקתי, כי צריך היה לחסר 0. הלאה, עכשיו אני שואלת את עצמי, במה כופלים את x? לקבל מינוס 3x בשלישית. במה אנחנו כופלים? במינוס 3x בריבוע. מבצעים את הכפל ומחסרים. מה יוצא? תבצעו את החיסור ויצא לכם. מינוס 4x בריבוע ועוד 8x ועוד 12. סיימנו? לא, ממשיכים. במה כופלים את x? לקבל מינוס 4x בריבוע. במינוס 4x. כופלים, מקבלים מינוס 4x בריבוע מינוס 4x, מחסרים. מה יוצא? 12x פלוס 12. עכשיו מגיע רגע האמת. במה כופלים את 12x, את x בשביל להגיע ל-12x? ב-12. נכפול, נחסר, ונקבל שלא נשארה שארית. תיזהרו לא לרמות בשלב האחרון. תוודאו שאכן כשאתם כופלים את 12 ב-x ועוד 1, באמת יוצא 12x ועוד 12, וההפרש יוצא ללא שארית. כי אם תרמו פה, זה בדיוק המקום לזהות שאין לנו שארית, והחילוק יסתיים נכון, ויש לנו שורש, והתוצאות שלנו נכונות. כלומר, מה קיבלנו? בואו נסכם. ש-px, הפולינום המקורי שלנו, הנה הוא כתוב לנו פה x ברביעית, בלה בלה בלה, שווה x ועוד 1, כפול המנה, כפול ה-q, זוכרים אותו מההוכחה הקודמת. והנה ה-q של x בשלישית מינוס 3x בריבוע מינוס 4x פלוס 12. מה אני עושה עכשיו? איך אני ממשיכה למצוא שורשים של px? אני עוברת לטפל בפולינום החדש.
x בשלישית מינוס 3x בריבוע מינוס 4x פלוס 12. אם אני אמצא שורשים של q, מצאתי שורשים של p. השורשים החסרים של p הם השורשים של q. למה? כי אם איזשהו מספר מאפס את q, x ועוד 1 כפול 0, ייתן 0. לכן הוא גם שורש של p. מה אנחנו עושים? קודם כל בודקים, האם המקדמים פה שלמים? שלמים. מה עושים? משתמשים בניחוש החכם. מה יצא לי a0 ו-an בפולינום החדש שלי? במקרה, או שלא, קיבלנו an שווה ל-1 ו-a0 שווה ל-12. אותם קבוצות מחלקים שהיה לנו קודם. r פלוס מינוס 1 עד פלוס מינוס 12, כמו שהיה קודם, ו-s שייך לקבוצה 1, כמו שהיה לנו קודם. מה נעשה עכשיו? בדיוק את אותו טריק, אבל עם הפולינום q. בואו נראה. r חלקי s, כשאני בוחרת אותם 1 ו-1, מציבה q של 1, לא קיבלתי 0. שימו לב דבר חשוב, חייבים לבדוק שוב את אותם מספרים. ככה אנחנו גם נזהה ריבוי. נכון, 1 לא עבד גם קודם, יכולנו לחסוך. אבל זוכרים שמצאנו את מינוס 1? אם הוא במקרה מופיע פעם נוספת כשורש, אנחנו נמצא אותו עכשיו כשורש של q. לכן אנחנו לא מוותרים על שום דבר. עוברים על אותם שורשים, שוב פעם, על אותה קבוצה. עכשיו אני בוחרת את r חלקי s להיות מינוס 1 חלקי 1. q של מינוס 1 לא שורש. טוב, זה רק אומר שמינוס 1 הוא מריבוי 1 ולא מריבוי 2. אני עוברת להצבה הבאה. r שווה 2, s שווה ל-1, 2 חלקי 1 זה 2. מציבה 2, איזה מזל, קיבלנו 0. מה נעשה עכשיו? ניקח את q ונחלק נכון, x פחות 2. אבל הפעם נעשה את החילוק הרבה יותר מהר. x בריבוע, טק טק טק, בדיוק מה שעשינו קודם, אתם מוזמנים לעשות את זה לבד ולהשוות את התוצאות איתי. מה חשוב בסוף? שהחלוקה הסתיימה ללא שארית. אם יש לי שורש, אין לי שארית. תראו מה נשאר לי. ה-q החדש הוא x בריבוע מינוס x מינוס 6. בשביל זה אנחנו לא צריכים עזרה. פולינום ממעלה 2, אנחנו כבר יודעים להמשיך לבד. אז בואו נראה איך זה מסתיים. שאר השורשים החסרים של q הם השורשים כמובן של x בריבוע מינוס x מינוס 6, על ידי פירוק לגורמים, שאת זה אנחנו יודעים לעשות, או נוסחת השורשים, אנחנו מיד נקבל x מינוס 3 x פלוס 2, ולכן עכשיו נאגד את הכל ביחד, ומה קיבלנו? קיבלנו ש-px הוא x פלוס 1, זה הראשון שמצאנו, כפול x מינוס 2, זה השני שמצאנו, כפול x מינוס 3, כפול x פלוס 2. זהו, מצאנו את כל השורשים, 2, 3, מינוס 2 ומינוס 1. כל אחד הופיע פעם אחת, כלומר כל אחד הוא מריבוי 1. איזה רכבת הרים סידרתי לך פה. טוב, בואו נראה עכשיו את התרגיל השני. עכשיו יש לי למצוא את כל השורשים של הפולינום x בשלישית מינוס x בריבוע מינוס 2x פלוס 2. מה נעשה הפעם? הפעם אנחנו מזהים. מינוס 2 ו-2 מצטמצם, 1 ומינוס 1 מצטמצם, סכום המקדמים 0, 1 הוא שורש. מצאתי. מה אני עושה עכשיו? אני פשוט אבצע חילוק ארוך. אקח את px, אחלק ב-x פחות 1. אתה הולך לפתור לבד. אני מציעה לכם גם לנסות לפתור לבד. אבל עד שאתם תסיימו לפתור לבד, אני אגיד לכם שהתוצאה יצאה אצלי x בריבוע מינוס 2. תשוו אתם גם ותראו מה יוצא. ולכן, הפולינום שלי x בשלישית מינוס x בריבוע מינוס 2x פלוס 2 יוצא בסוף x מינוס 1, מה שכבר מצאנו, כפול המנה x בריבוע מינוס 2, שאותה אנחנו יודעים לפרק בעל פה. זה x פלוס שורש 2 ו-x מינוס שורש 2. אז מי הם השורשים הפעם? 1, שורש 2 ומינוס שורש 2. עכשיו שימו לב, הפולינום פריק מעל r, אבל לא מעל q. השורשים האלה הם שורשים אי רציונליים. אפשר לפרק את הפולינום כשאנחנו מסתכלים על הממשיים. לו הייתי אומרת לכם, תפרקו אותו, אבל רק עם מספרים רציונליים, לא הייתם מצליחים. לא נורא, בממשיים זה גם פירוק לא רע. והנה התרגיל השלישי. מה הם השורשים של x בשלישית מינוס חצי x בריבוע מינוס 2x ועוד 1? עכשיו אני אומרת לעצמי, רגע, מעלה שלישית,
אין לי נוסחה. המקדמים לא שלמים, יש לי פה מינוס חצי. אין לי גם משפט עם ניחוש אינטליגנטי. מה אני עושה עכשיו? אז הנה הפתרון. מזלנו, המקדמים לא שלמים, אבל הם רציונליים. איך אנחנו מתגברים על הבעיה? שימו לב, אם אני לוקחת את הפולינום ואני כופלת אותו בשתיים, שזה המכנה המשותף של כל השברים, במקרה הזה רק חצי, אני אקבל פולינום חדש, 2fx. שם המקדמים יהיו שלמים. אני אוכל להשתמש במשפט שלי, לא ל-f, לפולינום אחר, 2f. אני אפתור 2fx שווה ל-0. את זה אני יודעת לפתור, אבל זה לא מה שביקשו ממני. לא נורא, כי אם אני אדע לפרק את זה, אחרי זה אני אחלק בשתיים את שני האגפים, ויש לי את הפירוק של fx. ואם יש לי את הפירוק של fx, יש לי את השורשים של fx. אז הנה, 2fx, נקרא לו q, ניתן לו שם שיהיה קל להתייחס, כפלנו בשתיים, קיבלנו 2x בשלישית, מינוס x בריבוע, מינוס 4x פלוס 2. עכשיו המקדמים שלמים. אני מיישמת את המשפט, לא ל-f, ל-q. כלומר, אנחנו נחפש r ו-s שיתאימו למקדמים של q. המוביל הוא 2 והחופשי גם הוא 2. בואו נראה את זה. הנה הפולינום שלי q. אני מחפשת, מאחר והמקדמים שלמים, אני מחפשת r ו-s כך ש-r מחלק את a0 שהוא 2, ו-s מחלק את an שגם הוא 2. מהם האופציות פה? r פלוס מינוס 1 פלוס מינוס 2, לעומת זאת s רק 1 ו-2, בלי הסימנים. אנחנו נתחיל להרכיב את האפשרויות של r חלקי s, כבר ראינו איך עושים את זה, נדלג על הרעיון, ואני רק אומרת לכם, שאם נבחר את r להיות 1 ואת s להיות 2, אנחנו נקבל ש-x1 ששווה לחצי הוא שורש, ועל ידי חילוק ארוך נוכל לקבל פולינום ממעלה 2, שאותו כבר נדע לפתור ללא עזרה. בואו נראה מה יוצא. יצא לי 2, x מינוס חצי, זה השורש שכבר מצאתי, מה שיוצא אחרי החילוק זה x בריבוע מינוס 2. ולכן, מכאן אני כבר יודעת את שני השורשים הנוספים, שזה פלוס מינוס שורש 2. ואם אני מחלקת עכשיו את שני האגפים ב-2, אני אקבל את fx. מי זה fx? x מינוס חצי, x בריבוע מינוס 2. אז מצאתי גם את השורשים של f. זה אותם שורשים של q. חצי, שורש 2 ומינוס שורש 2. בואו נראה תרגיל נוסף. f של x שווה ל-x מינוס 1 בריבוע, כפול x בשלישית ועוד ax ועוד b. מה אני יודעת על הפולינום הזה? אני יודעת ש-x שווה 1 הוא שורש מריבוי 3 של f. מה אני רוצה לעשות? אני רוצה להחליט מהי הטענה הנכונה. מאיזה טענות? בואו נראה אותה. האם זה אומר ש-b שונה מ-1? אולי b שונה מ-2? אולי a שונה מ-1 או שונה מ-2? צריך לבחור את הטענה הנכונה. סוג של שאלה אמריקאית, שאלה סגורה. בואו נראה מה יוצא נכון. אז הנה הפתרון. אני מסתכלת על הפולינום ואני מבחינה פה ש-x מינוס 1 בריבוע. זה אומר לי שהוא גורם. זה אומר לי ש-x שווה 1 הוא שורש מריבוי לפחות 2. כלומר, פעמיים אני כבר מזהה את 1 כאן. אבל אמרו לי שהריבוי הוא 3. צריך להופיע עוד פעם אחת. איפה הוא מופיע? ב-x בשלישית ועוד ax ועוד b. כלומר, אני יודעת שאם אני אציב ב-x בשלישית ועוד ax ועוד b את 1, אני צריכה לקבל 0. אבל כבר יהיה לי אותו 3 פעמים, אסור לו להופיע פעם רביעית. זה אומר שכשאני אגזור, כשאני אגזור ואני אציב 1, אני צריכה לקבל משהו שהוא לא 0. כי אחרת יהיה לי אותו כבר 4 פעמים, פעמיים מפה ופעמיים מפה. לא מתאים לנתון. פעמיים כבר יש לי, הוא מאפס את זה, והוא לא מאפס את הנגזרת. זהו, קיבלתי. G של 1 שווה 0, G תג של 1 שונה מ-0. בואו נגזור, נציב, נראה מה נובע מהעצבות האלה. G של 1, תציבו, תקבלו 1 ועוד A ועוד B, אני יודעת שזה חייב להיות 0. לעומת זאת, G תג של 1, כשנגזור 3x בריבוע ועוד A, כשאני אציב 1, אני אקבל
3 ועוד A צריך להיות שונה מ-0. זה אומר לי ש-A שונה ממינוס 3. כלומר, פה לא יכול להופיע מינוס 3. מה זה אומר? ש-B ששווה למינוס 1 מינוס A לא יכול להיות מינוס 1 ועוד 3. כלומר, הוא לא יכול להיות 2. כי אם הוא יהיה 2, A יהיה מינוס 3. לא מתאים לנו. זהו, B שונה ממינוס 2. זאת אומרת שהתשובה הנכונה במקרה הזה תצא ב'. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא אנחנו נראה איך מוצאים שורשים ומפרקים לגורמים פולינומים מעל שדה סופי, לטובת אלה שצריכים את זה. תודה רבה בינתיים.